אדמונד שואל, הרב מלמד על פי החוכמה כי הבריאה קיימת תמיד, והדבר מובן, אך לעניין התודעה הגשמית שהיא קיימת 6,000 שנה בקירוב, 5,773, קצת קשה הדבר, שהרי איך ייתכן שלפי ממצאים פיזיים, היסטוריים, העולם קיים הרבה יותר, וכן הציביליזציה האנושית שהחלה לפני בערך כ-12,000 שנה, אם כך איך להבין את הדבר, כעוד שאמרנו שאין התורה מדברת על סיפור ההיסטורי. התשובה היא, שמה אכפת לך? מה אכפת לך ממתי קיים העולם הגשמי? ואם אכפת לך כל כך, מה זה אומר לגבי חייך? אז קודם כל התשובה הראשונית היא, זה לא משנה ממתי העולם קיים. אם לפני 5,000, 7,000, 70 מיליון או 700 מיליון, או 5 מיליארד שנים, 5 מיליארד שנים. זה לא משנה בכלל. זה לא משנה מה הנקודה הגשמית. לא משנה אם אברהם אבינו היה או לא היה. אם יציאת מצרים הייתה גשמית או לא הייתה גשמית. זה לא משנה. האמת היא, שאם אנחנו אומרים שאין בכלל גשמיות, והעולם הזה הוא עולם חולף, וזה רק כמו סרט שאנחנו נמצאים בו כדי לעשות את העבודה, אז זה בכלל לא משנה. ובכל זאת, צריך לומר שמה שמודדים מצד המדע, שהולך ומשתנה כל הזמן, אם התורה מספרת לנו שהעולם קיים 5,773 שנים, ככה זה קיים. התודעה הגשמית הכוונה. ואם כך אומרים לנו, אז ימצאו במדע. לאט לאט המדע מתקדם לכיוון התורה ולא הפוך. התורה אומרת את אותו דבר. המדע גם פעם אמר שהעולם הוא שטוח. עולם נראה כמו צלחת. והגיעו, והמדע רצה ממש לפגוע באלו שאמרו שהעולם הוא עגול, עד שצריכים להוכיח את זה. והיום כל מי שלא אומר שהעולם הוא עגול במדע, נחשב לאדם קצת משובש בדעתו. גם בעוד הרבה שנים כשהמדע יתקדם, מי שלא יאמר לפי דרכי התורה, יראה שהאדם משובש. כמו שאם היו אומרים לאנשים לפני 100 שנה שהשמש ירוקה, היו חושבים שהאדם משובש. אבל אם הזוהר אומר לנו שהשמש ירוקה, באופן כללי שגובה גל הגבוה ביותר שם הוא ירוק, אז אם היו אומרים באופן כללי שהשמש ירוקה, גם היום תאמר לנו שאם תראה השמש ירוקה, אני חושב שאתה משוגע. אבל אם הזוהר הקדוש אומר כך, שזה מדרגה תפארת, ותפארת זה בחינת ירוק, ולכן היא ירוקה, והמדע מתווכח לפני 100 שנה, אז היינו אומרים, אז המדע לא יודע. מה המדע לא יודע? מכיוון שיש לנו דעת חכמים, ודעת חכמים, גם בדברים הגשמיים, היא יותר גדולה מכל דעת המדענים כולם ביחד. אם היא כבר הביעה דעה גשמית, הדעה הגשמית היא נכונה. גם אם זה נראה סותר את הדעת האנושית, הדעת הגשמית תופסת. וככה צריך להתייחס לזה. מהו ההסבר המדויק? למה זה כך? כמו שאומרת התורה, זה צריך לחפש. אבל אין לנו עניין לחפש. אין לנו ויכוח גשמי איתם. הוויכוח הזה תחשבו 12 מיליון שנה. האם שבת אתה מוכן לשמור? האם להניח תפילין אתה מוכן? זה הוויכוח העיקרי. הוויכוח העיקרי הוא דרך הרוחנית. לא אם היה 12 מיליון שנה או היה 12 אלף שנה. מה שאתה כותב, שהציביליזציה האנושית החלה לפני בערך כ-12,000 שנה, מי אמר? מי אמר שכך? הבריאה היא כמובן תמידית, אבל התפיסה הגשמית, התודעה הגשמית היא לא תמידית. והיא תיגמר גם. זה כמו בסרט אנחנו, כמו באימון, בסימולציה. אבל גם הסימולציה הזאת תיגמר כשנסיים להתאמן. אבל עיקר מה שיש מעבר לסימולציה זה מה שחשוב, ועל זה בעיקר צריך לדבר.